חזרתי הביתה אחרי 20 שנה, במבט ראשון דבר לא השתנה. שני סוסים קשורים לעץ התאנה, קרטון על הבטון עם חץ לחתונה, רקפות עוטפות זרי סלעים קיים, שלוליות מקרקרות את שיר הצפרדעים, הזקנים יושבים בחוץ ומדברים, צפלים סדוקים של תה, ביסקוויטים עם חורים. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? מי לקח לי אותם? תרנגולות פרות ופורות ושם כבשים, שפן בורח כמו שפן לתוך הפרדסים, מרוות הילטן רטוב נוצץ באור ירוק, שועל שקרן בוכה בוודי לא רחוק. אבל שיחקתי איתם, איפה כל הילדים? איפה הם כולם? מי לקח לי אותם? אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? מי לקח לי אותם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? מי לקח לי אותם?